טוב, צהריים טובים לכולם. ברוכים הבאים לסשן Reinventing with Generative AI on, ניחשתם נכון, AWS. מרגש לראות כל כך הרבה אנשים שמתעניינים בג'נרטיב AI. לפני שנתחיל, סקר קצר בהרמת יד. למי יצא להתנסות עם ג'נרטיב AI דרך ממשק וובי? לא מעט ידיים. למי יצא להשתמש במודלי ג'נרטיב AI דרך קריאת API? למי יצא להשתמש, למי יש מערכת ג'נרטיב AI בפרודקשן? אחלה, רואה לא מעט ידיים. אני טל פנצ'ק ואני מוביל את הצד העסקי של משין לרנינג וג'נרטיב AI ב-AWS ישראל. איתי היום נמצאים איתן סלע, משין לרנינג וג'נרטיב AI, ספשליסט, סולושנס ארכיטקט, ויוסי לוין, הד אוף אינג'ינירינג, מנייס אקטימייז. היום נדבר על איך ארגונים יכולים לרתום יכולות ג'נרטיב AI כדי לייצר ערך גם חיצונית ללקוחות וגם פנימית בתוך הארגון. בואו נתחיל. אז בינה מלאכותית יוצרת, או כמו שכולם קוראים לה, Generative AI, כבשה את העולם בסערה לפני משהו כמו שנה וחצי. ובעוד הרבה פעמים הזרקור הוא דווקא על איך צרכנים פרטיים משתמשים באפליקציות Generative AI, אנחנו סבורים שגם חברות וארגונים כמוכם יכולים וצריכים לרתום את הטכנולוגיה הזאת, שהיא די ייחודית, על מנת לפתח יכולות חדשות בצורה קלה ובעיקר מהירה. הערכה הרווחת היום בתעשייה היא שבשנים הקרובות טכנולוגיה Generative AI תעשה מהפכה כזו שממש תשפיע על הצורה שבה ארגונים וחברות עובדים ביום-יום. בשנים האחרונות היו הרבה התפתחויות משמעותיות מאוד במשין לרנינג, וההישגים של הטכנולוגיה היו בהתאם. חלק גדול מהישגים אלו התאפשר בזכות מחשוב ענן. כוח המחשוב והזיכרון שענן מספק אפשרו לחברות לאמן מודלים עם כמות עצומה של דאטה. אבל זה לא חדש, זה קיים כבר כמה שנים. אז מה בכל זאת השתנה? למה Generative AI פרץ בכזו סערה? אנסה להסביר בשקף הבא. אתם רואים בריבוע הזה על המסך, מה צריך לעשות בשביל לאמן מודל משין לרנינג קלאסי. אפילו מחוץ לריבוע, דמיינו איפשהו פה באזור הכתום צהוב אדום הזה, נמצא לאסוף דאטה. חלק מהארגונים זה מאוד מאוד קל, יש להם דאטה, נולדו עם דאטה. לחלק מהארגונים לאסוף דאטה יכול להיות פרויקט של כמה שבועות, במקרה הטוב, או כמה חודשים, במקרה הפחות טוב. אחרי שאוספים דאטה, לרוב, לא תמיד אבל לרוב, צריך גם לתייג אותו. אחרי שמתייגים אותו, צריך לאמן מודל משין לרנינג. זה דורש לא מעט משאבים, כגון זמן, כסף, מחשוב, ולרוב גם מערב תפקידים עם מומחיות מאוד מאוד ספציפית, כמו Machine Learning Engineer, Data Engineers, Data Scientists ועוד. אחר כך, המודל יכול לבצע משימה אחת מהמשימות שאתם רואים מצד ימין של הריבוע, בתקווה שהוא מבצע אותה מספיק טוב. מה עושים אם המודל מבצע את המשימה לא מספיק טוב? חוזרים אחורה. לאן? שאלה מעולה. אולי חסר עוד דאטה. אולי משהו בתיוג. אולי צריך לעשות אימון מחדש, ריטריין, וחוזר חלילה עד שמגיעים לתוצאה הרצויה. מה קורה בעולם הג'נרטיב AI? לאמן מודל ג'נרטיב AI, או מודל שפה גדול, דורש יותר משאבים, יותר כסף, יותר זמן, יותר מומחיות ויותר כוח מחשוב. אבל, וזה אבל גדול, מישהו אחר כבר עשה את זה בשבילכם. חברות כמו AWS, Anthropic, AI21 ועוד, לקחו הרבה מאוד דאטה לא מתויג, תחשבו על כל הקורפוס של האינטרנט, שפכו אותו לאיזשהו, שפכו אותו במרכאות, לאיזשהו מודל ענק, עם מיליארדי פרמטרים. רוב המודלים האלה הם מולטי פרפס, כלומר יכולים לבצע את כל המשימות שאתם רואים בצד ימין, ואתם, בתוך חברות וארגונים, יכולים להשתמש במודלים האלה בקלות רבה באמצעות קריאת API. למעשה, הקלות שבשימוש מודלי ג'נרטיב AI, תומן בחובו המון המון פוטנציאל שהשוק רק מתחיל לגלות. דבר משמעותי נוסף, בנוגע למודלי ג'ן AI, הוא שאתם יכולים לקחת אותם ולהתאים אותם למשימות ספציפיות, או לשפר את ביצועים של אותם מודלים עם דאטה משלכם. זה אומר שאתם יכולים ללמד מודלים של ג'נרטיב AI, לבצע משימות ספציפיות לתחום או לארגון, עם מאמץ שהיום הוא קטן מאוד. לפעמים מספיק כמה עשרות או כמה מאות דוגמאות
כדי לקפוץ משמעותית. תהליך כזה נקרא fine-tuning, ונדבר עליו יותר בהמשך. כשחושבים כיצד ניתן לרתום בעצם טכנולוגיית ג'נרטיב AI, אנחנו רואים המון המון שימושים ו-use cases. מתוכם ניתן לזקק שלושה עולמות עיקריים. העולם הראשון הוא איך לשפר חוות לקוח. זה יכול להיות בצורה ישירה, למשל, צ'טבוט חכם שמתנהל ישירות מול לקוח קצה, וגם מסוגל לבצע פעולות ממשיות, כמו לזכות לקוחות, להוציא חשבוניות ועוד. יכול להיות גם בצורה עקיפה. תחשבו על עוזר וירטואלי, שעוזר לנציג שירות בזמן אמת, לתת שירות יותר טוב. למשל, יכול לייעץ, להדגיש דברים בשיחה, להנגיש מידע ודברים נוספים. העולם השני הוא עולם שיפור פרודוקטיביות ויצירתיות של עובדים. ה-use cases המוכרים והמובילים בעולם זה הם שימוש במודלי ג'נרטיב AI בכתיבת קוד. כתיבת קוד, המלצות על קוד, זיהוי באגים בקוד ויכולות נוספות. העולם השלישי הוא עולם שיפור ואופטימיזציה של תהליכים עסקיים ותפעוליים. ה-use case המוביל בעולם זה הוא כל נושא של עיבוד מסמכים. תחשבו על מסמכים ארוכים ומורכבים. היום בעזרת מודלי ג'נרטיב AI ניתן לייצר מהם תובנות בצורה קלה ומאוד מאוד מהירה. מדברים על כמה שניות בודדות, במקרה פחות טוב, לפעמים אפילו יותר מהר מזה. אז כדי לתמוך במגוון רחב של לקוחות, עם מגוון רחב של use cases ורמות ידע ומומחיות שונות אצל כל לקוח, אנחנו ב-AWS מציעים כלים שונים של Generative AI. Generative AI ב-AWS, כמו תמיד, יש שלוש שכבות. השכבה הראשונה, התחתונה, היא בעצם שכבת החומרה, והיא מתאימה בעיקר ללקוחות שמאמנים מודלי Generative AI מאפס, או לקוחות שמריצים אינפרנס בפרודקשן, בניהול מלא שלהם. השכבה האמצעית מאפשרת גישה ל-Generative AI models שונים ומגוונים, ובעזרתה תוכלו לבנות אפליקציות Generative AI בשימוש ב-API מנועל, בצורה מאובטחת ובסקייל. אם תרצו, פלטפורמת Generative AI as a service. השכבה העליונה היא כבר שכבת האפליקציות. מדובר באפליקציות שלמעשה משתמשות ב-Generative AI models מאחורי הקלעים. בשימוש באפליקציות אלו, לקוחות לא צריכים לבנות כלום בעצמם, ויכולים להשתמש ביכולות Generative AI באופן מהיר, ללא ידע בקידוד, ורוב הזמן ללא ידע מקדים כלשהו. אני רוצה להזמין את איתן סל על הבמה, שיסביר יותר לעומק על שלוש השכבות האלה שלא העברתי אותם בשלט, בקליקר, כדי שתוכלו לדעת איזו שכבה הכי מתאימה לצרכים שלכם. תודה רבה, טל. שלום, אני איתן סלע, Machine Learning Specialist Solution Architect בצוות הישראלי של AWS. אני מגיע מרקע של יותר מ-20 שנה בפיתוח ו-Machine Learning, ואני עובד עם לקוחות ישראלים על ארכיטקטורה של מערכות Generative AI ו-Machine Learning, ועוזר להם בשלל האתגרים הטכניים. אז בואו נתחיל עם השכבה התחתונה. כשמדברים על Foundation Models, ישנם שני סוגי עבודה עיקריים. אימון של מודלים ואינפרנס. אימון משמש על מנת ליצור ולשפר Foundation Models על ידי כך שהם למדים מכמות עצומה של Training Data. באינפרנס אנחנו משתמשים במודלים שאומנו על מנת לג'נרט פלט כמו טקסט, תמונות או וידאו. וכדי לעשות את זה באופן יעיל, הוורקלודים של Training ואינפרנס דורשים הרבה קומפיוט וכוח עיבוד עצום. ואתם תרצו להריץ את זה על תשתית שנותנת ביצועים גבוהים והיא חסכונית. מעבדים גרפיים או GPU הם מעבדים שמאפשרים לבצע היקף גדול מאוד של פעולות מתמטיות במקביל, דבר שהופך אותם למאוד פופולריים ומתאימים ל-workloadים של Machine Learning. אנחנו ב-AWS משותפים פעולה עם NVIDIA כבר יותר מ-14 שנה, ויותר מוקדם השנה השקנו את האינסטנסים החדשים עם 8 מעבדי H100 של NVIDIA, שלאימון הם פי 4 יותר מהירים ו-40% יותר זולים מהאינסטנסים מהסוג הקודם. בנוסף לשיתוף הפעולה שלנו עם NVIDIA, ב-2015 רכשנו סטארט-אפ ישראלי, חברת אנפורנה לבס, על מנת לחדש את כל הדרך עד רמת הסיליקון. וזאת הסיבה מדוע בנינו את טרייניום ואת אינפרנציה, שהם צ'יפים שמיועדים ספציפית לאימון מודלים ואינפרנס.
טרניום זה המעבד הייחודי שבנינו לאימון מודלים. בשימוש בטרניום תוכלו לחסוך עד 50% מעלות האימון בהשוואה לשרתים מסוג אחר. אינפרנציה זה המעבד היהודי שבנינו על מנת שתוכלו לעשות אינפרנס של מודלי דיפ לרנינג שלכם בצורה אופטימלית וזולה. מעבר לשיקולי החומרה, אתם צריכים תשתית שתאפשר לכם לבנות, לאמן, לנהל, לעשות דפלוימנט ולנטר את המודלים שלכם בסקייל על AWS. Amazon SageMaker ששחררנו בשנת 2017 הוא שירות מנוהל שעוזר לדאטה סיינטיסטים ומשין לרנינג אינג'יניר לבנות, לאמן ולעשות דפלוימנט של מודלים בצורה קלה, ללא התעסקות עם העלאה או הורדה של שרתים. מאז שהשקנו את SageMaker, הוספנו יכולות רבות כמו אוטומטיק מודל טיונינג, דיסטריביוטד טריינינג, יכולות של דפלוימנט של מודלים מרובים על אינסטנס אחד בצורה יעילה וחסכונית, יכולות של MLOps ויכולות של Responsible AI. אז אם אתם רוצים לאמן Foundation Models או לעשות אינפרנס בעצמכם, AWS תספק לכם את כל מה שאתם צריכים כדי להצליח. אם זה הצ'יפים הכי טובים, GPU הכי מתקדמים, טרניום או אינפרנציה שיעזרו לכם להגיע לביצועים יותר טובים, בעלות יותר נמוכה, אנחנו גם ניתן לכם את הכלים הכי טובים לעשות את זה עם פלטפורמת SageMaker שתעזור לכם בכל מהלך בניית, אימון, ניהול ודפלוימנט של המודלים שלכם. חשוב להדגיש שלא לכל הלקוחות יש את הדרישה של לאמן Foundation Models מאפס בעצמם. למעשה, רוב הלקוחות עם אמני נפגש ביומיום, פשוט מבקשים להשתמש בפונדיישן מודלס הכי חזקים וטובים שכבר קיימים בשוק ובצורה מובטחת שלא תחשוף את הדאטה שלהם ליצרניות המודל החיצוניות. וכ-Generative AI, Specialist Solution Architect ב-AWS, אני נתקל כל יום בשאלות מלקוחות כמו איזה פונדיישן מודלס אני צריך להשתמש ואיך אני יודע איזה מהם הכי מתאים ל-use case שלי. איך אני יכול לבנות את אפליקציית ה-Generative AI שלי ולעבור מהר משלב ה-Proof of Concept, POC, לשלב ה-Production. והשאלה הכי חשובה, שחוזרת כמעט בכל שיחה, איך אני יכול לוודא שהדאטה שלי מאובטח ונשאר פרטי אצלי בארגון בצורה הטובה ביותר. וזה מה שמביא אותנו לשכבה האמצעית ב-Generative AI Stack על AWS. אנחנו יודעים שרוב הלקוחות שלנו מבקשים גישה קלה ופשוטה למגוון של Foundation Models חזקים, דרך API מנוהל ומאובטח, וחשוב להם לעשות את זה עם הבטחת מידע ופרטיות של הדאטה שלהם. לעשות את הדרישה הזאת אפשרית, פיתחנו את Amazon Bedrock. Amazon Bedrock הוא שירות שמאפשר לכם לבנות את אפליקציית ה-Generative AI שלכם בצורה קלה ובסקייל, על ידי מתן גישה למגוון של Large Language Models, LLMs ו-Foundation Models, דרך API מנוהל ומאובטח. אם אתם רוצים להשאיר את המודל שלכם בידע חיצוני עדכני, אתם יכולים להשתמש ב-Knowledge Bases for Amazon Bedrock. יותר פרטים על כך בסשן של אליעד והראל מ-AWS עם יובל מחברת מגדל בשעה 2:30. בשימוש באמזון בדרוק אתם יכולים לקסטם את המודלים שלכם כדי שיתאימו לקונטקסט העסקי של הארגון שלכם עם הדאטה שלכם בצורה מאובטחת תוך כדי שמירה על פרטיות הדאטה. יותר פרטים על כך בסשן של זיו ושקד מ-AWS עם לינוי מחברת אינטואיט בשעה 3:25. אם אתם רוצים להשתמש בדאטה דינמי בזמן אמת או לעשות פעולות עם API חיצוניים בשימוש בריאקט, שזו גישה של חשיבה ונקיטת פעולה, Agents for Amazon Bedrock הוא הכלי הנכון שיעזור לכם בזה. שירות Amazon Bedrock תוכנן עם דרישות מחמירות של הבטחת מידע, פרטיות ובטיחות מ-day one. אנחנו לא משתמשים לאימון המודלים באף מידע שאתם שולחים למודל ולא מידע שמתקבל מהמודל. המודלים מוערכים על גבי התשתית של AWS ואף מידע לא נשלח ליצרניות המודל. מידע שאתם משתמשים בו לקסטומיזציה של מודלים מוצפן באמצעות KMS, Key Management System, Service, וגם המודלים המקוסטמים עצמם, כך שרק לכם יש גישה אליהם. כשאתם בונים את אפליקציית ה-Generative AI שלכם, לאו דווקא תרצו להשתמש במודל הכי חזק שיש, אלא במודל שהכי מתאים למשימה שלכם, מבחינת איכות, ביצועים ומחיר. באמזון בדרוק יש מגוון גדול של מודלים, נכון להיום מעל 30, המחולקים לפי ספקיות המודל.
יש את מודלי ג'וראסיק של חברת AI21 הישראלית, ומודל ג'מבה אינסטרקט, שהכרזנו ממש הלילה שהוא כבר זמין בבדרוק, מודלי קלוד 3, אופוס, סונט ואייקו, של אנטרופיק עם תמיכה מלאה בעברית, ויש לציין את סונט 3.5 שהוכרז שבוע שעבר על ידי אנטרופיק וכבר זמין בבדוק. יש את מודלי קומנד ואמבד של קוהיר, מודלי למה 3 של חברת מטה, מודלים של מיסטרל AI, את מיקסטרל, אופן סורס ומיסטרל לארג' שזה המודל המסחרי שלהם, מודלים של סטביליטי AI שהופכים טקסט לתמונה, ומודלים של אמזון שבהם יש מודלים של טקסט, מודלים של אמבדינגס שלמעשה הופכים טקסט לווקטורים, מודל של טקסט לתמונה, ומודל מולטי-מודל שתומך בטקסט ותמונות באינפוט. כל המודלים האלה מפותחים באמזון. אז זאת הייתה השכבה האמצעית, אמזון בדרוק. אם אתם רוצים לפתח אפליקציה Generative AI בעצמכם, תוך כדי שימוש במגוון Foundation Model, עם API מנוהל ומאובטח, אפשרויות של Knowledge Base, קיסטום של המודלים, בטיחות ו-Responsible AI, אמזון בדרוק זה שירות שתרצו לנסות. גילי ויניב מ-AWS ודן מחברת איידומו הצללו לקרביים של אמזון בדרוק בסשן שמתחיל מיד אחרינו בשעה 1:35. בואו נעבור לשכבה העליונה, אפליקציות שמשתמשות ב-LLMs ו-Foundation Models, בלי שאתם צריכים לבנות שום דבר או לקודד. האפליקציות האלה יכולות לחסוך לכם שעות של עבודה על ידי מתן תובנות על הדאטה שלכם או על ידי שיפור הקוד שכבר כתבתם. ובואו נדבר על האתגרים שבשימוש בצ'טבוטים במקום העבודה. אם אתם רוצים להשתמש באפליקציית LLM חינמית או בתשלום במקום העבודה שלכם, למודל אין את הידע הייחודי לחברה שלכם, לא מה התפקיד שלכם בחברה ולא לאיזה מידע יש לכם או אין לכם גישה. ובכלל, בהמון מקרים, אנשי הבטחת המידע בארגונים אוסרים על שימוש במודלים האלה באופן גורף, והיכן שכבר מותר להשתמש, אסור להכניס למודל שום מידע עסקי של החברה. כדי לענות על האתגר הזה, השקנו בשנת, ב-Reinvent 2023, את Amazon Q, שירות שמאפשר לכם להשתמש בצ'אטבוט, או יותר נכון, סייען בעל יכולות Generative AI, במקום העבודה שלכם, בצורה מאובטחת, שיכול לעזור לכם במספר שימושים. לאמזון Q יש את הידע של הארגון שלכם. אם זה ידע עסקי, ממעל 40 סוגים של מקורות מידע שונים, קוד שאתם כותבים, או משאבים שאתם צורכים ומשתמשים, על גבי AWS. אמזון Q זמין איכן שאתם עובדים. זה יכול להיות ב-AWS קונסול, זה יכול להיות בסביבת הפיתוח, ה-IDE, שאתם כותבים שם קוד, זה באמזון קוויקסייט, שזה שירות ה-BI שלנו, או צ'טבוט בפורטל הארגוני של החברה שלכם. אמזון Q מתחלק למספר שירותים. בואו נדבר על הראשון שבהם, אמזון Q Developer. שירות שבא לעזור לכל משימות הפיתוח שלכם, כולל בנייה על AWS. אמזון Q Developer בא לעזור למפתחים ולאנשי DevOps להיות יותר יעילים ולתת להם תובנות על מה שהם עובדים במהלך תהליך הפיתוח. החל משלב כתיבת הקוד או קבצים של CloudFormation או Terraform ב-IDE בסביבת הפיתוח, אמזון Q Developer יעזור לכם גם לדבג, לכתוב טסטים, לאפטם את הקוד שלכם ולעשות שדרוג מגרסה לגרסה במהירות ובקלות. אתם יכולים לשוחח עם הצ'טבוט של אמזון Q Developer ב-AWS Console בשביל לשאול איזה שירות צרכתם הכי הרבה החודש. אתם יכולים אפילו לשוחח עם אמזון Q Developer בדפי הדוקומנטציה של AWS ולשאול אותו שאלות על איך משתמשים בשירות מסוים. אמזון Q Developer תומך בכתיבת קוד, קבלת הסבר על הקוד, ג'ינרות יוני טסט וסריקה של כל הפרויקט לבעיות אבטחת מידע. אתם יכולים לראות כאן מאחוריי הדגמה של אמזון Q Developer ב-IDE, Visual Studio Code, בשילוב עם שפת C-Sharp. אפשר לראות איך אני מריץ סריקת אבטחה לקוד, ואמזון Q Developer מוצא SQL Injection ו-Insecure Deserialization. אמזון Q Developer תומך במגוון שפות תכנות, כמו Java, Python, JavaScript, C-Sharp, Go, Rust, C, C++ ועוד. אז דיברנו על קוד, בואו נדבר על גישה למקורות המידע בארגון שלכם. כולנו מכירים עד כמה גישה לכל מיני מקורות מידע בארגון יכולה להיות לא תמיד פשוטה. יש הרבה כאלה, Slack, Wiki, Mail, GitHub,
זה בדרך כלל לוקח המון זמן, ובאופן כללי זה לא תמיד קל למצוא את כל מה שאתם צריכים. Amazon Q Business יודע לתת תשובות מהירות, מדויקות ורלוונטיות למידע בארגון שלכם. כל זה בצורה מאובטחת, תוך כדי שמירה על פרטיות המידע. הוא מתחבר למעל 40 מקורות מידע פופולריים, לדוגמה S3, Google Drive, Microsoft 365, Gmail, Slack ועוד. ואמזון קיו ביזנס יודע להתממשק להרשאות הגישה שקיימות כבר אצלכם בארגון, כך שהמשתמשים יקבלו רק את המידע אותו הם מורשים לראות לפי הרול הקיים אצלכם במערכות. אז עכשיו אנחנו הולכים לראות דמו של אמזון קיו ביזנס בפעולה. מה שאנחנו הולכים לראות זה את איך אני משתמש בשיירהולדרס לטר, מכתב שנתי לבעלי המניות של אמזון מהחמש שנים האחרונות, בשביל לשאול שאלות עם אמזון קיו ביזנס. ובעצם מה שמאוד יפה ומעניין בהדגמה הזאת, זה שעל כל שאלה שאני שואל, ואמזון קיו ביזנס שונה, אתם תראו ממש הפנאה למקורות המידע, שזה דבר שהוא קריטי אצל לקוחות, וזה פיצ'ר מאוד חשוב באמזון קיו ביזנס. אז בואו נתחיל, מה שאתם רואים זה בקט S3, TLV Summit 2024, אמזון קיו ביזנס דמו, עם חמישה מסמכי PDF. כל מסמך PDF מייצג שנה של השיירהולדרס לטרס, יש לי מ-2019 עד 2023, חמישה PDFים סך הכל. ועכשיו בואו ניגש ליצור את אפליקציית ה-Q Business, אנחנו ניתן לה שם, כי צריכים לתת שם לאפליקציה, וזהו, הדבר הבא הוא ללחוץ Create, פה אנחנו נחכה ממש מספר שניות שהאפליקציה תיווצר, ודבר הבא זה להשתמש Use Native Retriever, 40 מקורות מידע, אנחנו לא צריכים Enterprise אלא Starter, כי זה למטרת בדיקה, PLC, ונלחץ Next. פה אנחנו יכולים לראות שלושה מקורות מידע הכי פופולריים, S3, Web Crawler ואפשרות לעלות קבצים. אנחנו נגלול ונראה את כל מקורות, עושר מקורות המידע באמזון קיו ביזנס. אנחנו רואים את Microsoft Teams, OneDrive, Slack, SharePoint, Gmail ועוד המון מקורות מידע. עכשיו אנחנו צריכים את S3, זה מה שנבחר, כי המסמכים שם. ניתן שם למקור המידע. אנחנו חייבים לתת IAM permission, כי כל דבר ב-AWS צריך הרשאות, את המינימום הנדרשות. נזין את הבקט. דבר אחרון שנותר לעשות, זהו, זה רק לסנכן את סנכון המידע, והוא יהיה ב-6.34 כל יום, ו-Add Data Source. עוד לחיצה על Next, האפליקציה תיווצר, אני לא אעשה את זה עכשיו, עשיתי את זה מראש. אנחנו רואים, האפליקציית Amazon Q כבר בנויה, עם המקור דאטה ב-S3, שהוא אקטיב וקומפליטד, זאת אומרת, הסינכרון הסתיים. עכשיו נלחץ על URL בשביל לבדוק את Amazon Q Business. את ה-URL הזה אתם יכולים לשים בפורטל הארגוני שלכם. ובואו נתחיל לשאול אותו שאלות. שאלה ראשונה, מה Amazon Revenue בשנת 2020? זה מאוד מעניין. נחכה כמה שניות, והנה, יש לנו תשובה. רבניו ב-2020, 21.3 מיליארד דולר. אם נלחץ על אחד, אנחנו ממש רואים את הפסקה עצמה במקור המידע, ו-2020 shareholders letters, PDF, שזה המידע. עכשיו, כולם ספקנים, אז בגלל זה אני מראה לכם ממש את 2020 shareholders letter עם הפסקה המדויקת. אז זאת שאלה כזאת, בסדר, 2020, זה ישן. בואו נשאל שאלה יותר חדשה ויותר מעניינת. מי הלקוחות של Amazon Bedrock? זו שאלה סופר מעניינת. אז הנה, עברו כמה שניות, ואמזון קיו ביזנס עולה לנו, אז אנחנו רואים אמדוקס, ברידג'וואטר, אינטואיט, גו-דדי, סימנס, באמת, זה לקוחות עם מרכזי פיתוח מאוד גדולים בארץ, אנחנו רואים את הפסקה המדויקת שהמידע נלקח, ואנחנו רואים הפניה ממש למקור המידע, 2023 shareholders letter, זה ממש יצא לפני מספר חודשים, וזה ממש ה-shareholders letter, אני ממש יכול לראות את הפסקה המדויקת, ככה ש... אתם יכולים לסמוך עליי שהוא באמת, או על Amazon Q Business, שהוא לקח את המידע משם. מצד שמאל, אפשר לראות את היסטוריית השאילתות שלנו, ככה שאפשר לחזור ולתחקר. אז ראינו הדגמה של Amazon Q Business, איך בכמה קליקים, 4 קליקים, ככה אם מישהו שרוצה לספור מדויק, בלי לכתוב קוד, אתם יכולים ממש לכתוב אפליקציית צ'אטבוט על הדאטה שלכם, בקלות, עם 40 מקורות מידע, מאוד מאוד קל. אז איך אתם יכולים להתחיל את מסע הג'נרטיב AI שלכם על AWS? אז דבר ראשון, אתם צריכים לבחור את ה-use case המתאים. אנחנו ממליצים להתחיל ולמצוא use case שיש לו value אמיתי לארגון שלכם ולעבוד ממנו אחורה. זה יכול להיות שימוש ב-Foundation Models באמזון Bedrock, באפליקציית הג'נרטיב AI שאתם מפתחים,
או שימוש באמזון קיו ביזנס כדי לקבל תובנות על המידע העסקי הפנימי בחברה שלכם. דבר שני זה לעשות הכשרה לצוותים שלכם, וכאן אנחנו מציעים אפשרויות מגוונות ללמידה לשירותים הרלוונטיים. אחרי זה, אתם צריכים לעבוד על proof of concept או POC, בשביל לראות שה-use case באמת יכול להצליח. אנחנו ב-AWS נשמח לעזור לכם בכל אחד מהשלבים במסע הזה. לקוח AWS שעבר ויישם בדיוק את כל השלבים האלה, זה Nice Actimize. אני נרגש להזמין לבמה את יוסי לוין, Head of Engineering מ-Nice Actimize, להציג איך הם הצליחו במסע הג'נרטיב AI שלהם. תודה. שלום, צהריים טובים לכולם. אני יוסי לוין, Head of Engineering ב-Nice Actimize. קצת Nice Actimize. Nice Actimize היא אחת החטיבות בחברת Nice. את חברת Nice אני מניח שרובכם מכירים. ואנחנו מתעסקים בעצם בספקים תוכנה שעוזרת ללקוחות לנו, או שירות שעוזר ללקוחות לנו, לזהות, לעצור אם צריך, ולחקור פשעים פיננסיים. מה זה פשעים פיננסיים? יש פה דוגמה, אבל employee frauds, זה אתי אלון, כולם מכירים, כולם זוכרים, שיחקה אותה. Blacklists, עד לפני שנה אף אחד לא יודע מה אנחנו מדברים, והיום כולנו יודעים במה מדובר, וכולם מתרגשים מזה, וזה Blacklist הפכו להיות אירוע פוליטי. מרקט מניפוליישן, הרצת מניות, פרוד, גניבת זהות וכל מיני כאלה, והלבנת הון, שזה כולכם. צריך קבלה. אז זה הלבנת הון. ופרספקטיבה קצת בישראל מולבן כ-100 מיליארד שקל בשנה. אז מה רע בזה? קודם כל, כל הכסף הזה משמש לטרור, בעיקר לדברים רעים, אוקיי? אבל קצת ברמה האישית, מישהו ילבינון, הוא לא משלם עליו מס, אנחנו משלמים יותר מס, אנחנו משלמים פחות שירות. וזה בעצם החלק שאנחנו עובדים בשביל עצמנו. קצת אלקטימייז, מעל 1,000 לקוחות בעולם, הבנקים הכי גדולים, מוסדות פיננסיים למיניהם, קזינואים, ובעצם כל מי שמגלגל דרכו כסף, כל מי שיכול לשמש כפלטפורמה להלבנת הון, לדוגמה Airbnb. אוקיי, אין לקוח. אני באתי לפה לספר לכם קצת על הג'ן AI ג'רני שלנו, שהתחלנו באיחור, כמו רובנו. והתחלנו בעיקר כי ה-CEO אמר, חברים, איפה הג'ן AI שלנו, מה קורה, וכולנו מצמצנו בעצבות, ורצנו מהר מהר, בואו נעשה משהו. הדבר הראשון שעשינו, קראנו כל מאמר אפשרי, בטירוף, שתינו מה-Firehose. כל מאמר, כל ציוץ שצויץ, כל יוטיוב מובי שקרה, היוטיוב מובי הכי מרגש שהיה בעיניי, היה לראות את ChatGPT משחק מיינקראפט. שזה גם עזר לנו לזה דיזיין של אחת המערכות. ואחרי שקצת הבנו יותר, והבנו בערך מה קורה ומה תחום האפשרויות, ומה אפשר לרוץ, אני אתגר את הצלם, ועם מה אפשר לרוץ, עשינו את תהליך הצייד. טכנולוגיה מחפשת בעיה. יש טכנולוגיה, די קול, בוא נחפש מה אנחנו יכולים לעשות עם הטכנולוגיה הזאת. ידענו מה אנחנו לא רוצים. לא רצינו בשום צורה לבוא ולתקוע משהו למעלה, ולהגיד, אין, שמנו צ'אטבוט ושיחקנו אותה ואיזה מגניב, וה-CEO תהיה שמח. ידענו שאנחנו רוצים משהו שמתחבר באמת לתוך הפלואו של המערכת, פותר בעיה אמיתית, משהו שלא ירגיש, לא ירגיש כמו צ'אטבוט. לא שצ'אטבוט זה בעיה, אבל אולי יש משהו יותר מוצלח. אספנו חבורה של אנשים חכמים, ואפילו גם אני הצטרפתי, הסכימו לי, 60 רעיונות עלו תוך סשן של בערך 3 שעות. והרעיונות האלה נעו מבייסיק, בייסיק, בייסיק, בייסיק. דברים שאתה אומר, סבבה, אח שלי, תן לי מקלדת, 20 שורות קוד וסיימתי, אני לא מבין איפה ג'ן AI נכנס פה. אתה יכול אם אתה רוצה, אבל איך קשור? עד לדברים שנגעו בסיינס פיקשן, אנחנו ניתן לג'ן AI מסמך שאומר לו איך תופסים הלבנות הון, והוא יתפוס את הלבנות הון. קשף. אולי עוד כמה שנים זה יהיה אפשרי, וכמו שאמרו בבוקר, הטכנולוגיה תיראה כמו קסם, אבל עוד לא. מתוך ה-60 רעיונות האלה ישבנו אני וה-Head of Product, שמנו משקולות, שמנו מדדים,
ראינו בדיוק מי מנצח, ואז בחרנו את אלה שאנחנו הכי אוהבים. בחרנו 5. ואז מול 5 האלה באנו ואמרנו, צריך להרים צוות סביב 5 האלה. איך מריצים את 5 האלה? בחרנו מספר אנשים מהארגון, מפתחים, הצמדנו כל קבוצת מפתחים, 2 לפי גודל הפרויקט נראה לנו, זה 2 אנשים, זה 5 אנשים, זה 3 אנשים, הצמדנו לכל אחד מהם פרויקט. הפרויקט היה בעיה, כי אף אחד לא באמת יכול לעזור, איך לפתור את זה, בוא נשים לך ארכיטקט שיודע שהוא מלא בשנים של ניסיון, אין כזה, שמנו דאטה סיינטיסט שלוו אותם, ובהצלחה צאו לדרך. אבל באמת כשמתחילים פרויקט כזה, שהמטרה שלך היא כמה שיותר מהר, לרוץ קדימה, להוציא מוצר החוצה, בעצם לעשות בתפיסה שלנו קטשאפ, אבל באמת לבוא עם איזשהו אופרינג מעניין לשוק, הדבר הכי חשוב ליצור את המומנטום בארגון, זה שם לפרויקט וסטיקר. כי אם אין לך סטיקר, ואם אין לך שם לפרויקט, מפתחים פחות מה תשים על הלפטופ. אוקיי? סטיקרים זה תעתועים, זה קעקועים של חנונים. זה מימיר. מימיר הוא דמות מהמיתולוגיה הוויקינגית. הוא השומר של הבאר, של הידע, של העבר, של ההווה ושל העתיד. אודין איבד את העין שלו כי הוא נתן אותה למימיר, זאת העין הזהובה, בשביל לקבל גישה לבאר של כל הידע. אני לא אגיד לכם איזה סדרה טלוויזיה ראיתי באותה תקופה, ואם היה לה השפעה על הנושא הזה, אבל זה איתים, ולמי שעוד רוצה פרט מעניין, מימיר זה כנראה מקור השם, המילה ממורי. אז זה בכלל. זה אפילו איתים. זאת המערכת שלנו. כשחוקרים קשיים פיננסיים, אחרי שהמערכת שלנו זיהתה פשע פיננסי, המערכת שלה, עכשיו יושב אנליסט. זה לא קול סנטר ב-$10,000 בשנה, שסבבה מתגלגל, יושב אנליסט ב-$100,000 בשנה, וחוקר את הקייס. Follow the money. למי הוא העביר את הכסף? מתי הוא העביר את הכסף? איזה כסף העביר לו? האם העביר לו כסף בעבר? האם יש קשר ביניהם? איפה הוא גר? מה יש בכתובת שהוא טען שהוא גר בה? כי לפעמים יש בניין ריק, מגרש ריק. וכו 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 וכו. ואחרי שחקרת והגעת למסקנה, זאת הלבנת הון. יש. אתה צריך לדווח עליה. ואז אתה עושה משהו שנקרא SAR, Suspicious Activity Report. דוח כזה, רובו אוטו-פופיולייטד, שאתה שולח לרגולטור. רובו אוטו-פופיולייטד. ובתוכו יש סקשן נחמד שנקרא SAR נרטיב. דף ריק שבו אתה, כאנליסט, צריך לספר. ספר מה ראית, ספר איך חקרת, ספר איזה צעדים עשית, הכל. סיפור. יש גם חוברת קטנה שמסבירה מה אמור להיות שם. קופי-פייסט, איזה טרנזקציות ראיתי, באיזה תאריכים ראיתי את הטרנזקציות, כמה כסף ראיתי, מה היה, הכל. הכל, הכל, הכל. לא טוב, יחזירו לך את זה, לא טוב, אולי הבנק שלך יקבל קנס. אסור לזה להיות טמפליטייזד, שהרגולטור לא ישתעמם, כי רגולטורים לא אוהבים להשתעמם, הם רק אוהבים לשעמם, וכו. ככה נראה שר נרטיב, אוקיי? המילים לא חשובות, עומס הפרטים חשוב. ונחשו מה בא לנו לעשות, אמרנו, בוא נפתור את שר נרטיב. ואת כל המאמרים והציוצים, ואולי מי שצייץ את זה אפילו נמצא פה, אני חושב שזה היה באיזשהו ציוץ, שר נרטיב נפל תחת הקטגוריה של hard to do ו-easy to check. לדוגמה, job description. מי הצדיק פה שאי פעם כתב job description מסקרץ'? זה צדיק. אתה לוקח משהו, מסתכל, מתאים, מתאים, לא מתאים, לא מתאים, תשנה 2 מילים, תחליף 3 מילים, ויאללה מגניב, זה מספיק טוב לי. תודה. שר נרטיב נופל בדיוק בקטגוריה הזאת. מכונה הייתה יכולה לחולל את הנרטיב הזה, ואני רק בודק, מתקן מה שלא מסתדר, חסכתי המון זמן. עכשיו, מה זה המון זמן? שר נרטיב לוקח בערך, ופה אני וה-Head of Product הוא לוקח לצד אחד, אין לצד אחר, בין 30 דקות לשעה וחצי. תלוי בסיבוכיות של האיבנט. שאתה יושב מול דף ריק וממלא טקסט. יש 10,000 כאלה שממולאים ביום בארצות הברית בלבד. 10,000 כל יום. תחשבו על מספר השעות המאוד ממלאות באנרגיה שיש לאנשים שהם יושבים וכותבים את השר נרטיב זה אלה. אז התחלנו את פרויקט מימיר, קצת על המוד אוף אופריישן של פרויקט מימיר. קצת להחזיר את ה-R ל-R&D, ואנחנו קצת שוכחים את זה. כולנו קוראים לעצמנו R&D,
אבל בסוף רוב הזמן אנחנו עושים די. תפתחו את זה, והנה זמנים, והנה יעדים, והנה זמנים, והנה יעדים, ואנחנו שוכחים את הפן של ריסרצ'. כבר אין הרבה היום פן של ריסרצ'. הטכנולוגיה הזאת, אנחנו לא מבינים את הקצוות שלה, אנחנו לא מבינים את היכולות שלה עד הסוף. ומי שכן מבין, כל הכבוד לו, אני עוד לא, אני לא יכליל. באמת ציפינו מהקבוצות, דחפו את זה לקצה, אל תסתפקו ביש פתרתי, משהו תבינו למה פתרתם, תבינו האם אתם יכולים לפתור את זה יותר טוב. אל תתעסקו בפרודקשן, worthiness. יש לי מוניטורינג, אין לי מוניטורינג, כל הדברים האלה הם חמודים, אבל עוד לא. כן תבדקו האם אני יכול, האם יש לי פה ביזנס. אם לוקח לי לייצר סער, עולה לי לייצר סער נרטיב $5,000, אני לא הולך למכור אותו ב-$5,000. אז אין לי פה ביזנס, אפשר לסגור. אז האם אני יכול לעשות את זה בסקייל? האם אני יכול לעשות את זה במחיר סביר? ואחרון, טסטינג סטרטג'י. אנחנו מייצרים טקסט. טקסט עם קצת יצירתיות בתוכו. טקסט יש יצירתיות בתוכו, קשה מאוד לבדוק. בטח קשה מאוד לבדוק אוטומטית. רק ברגע שהבנו שאנחנו מכסים את הכל, אנחנו מרגישים נוח עם הפרויקטים. אז החבר'ה רצו, 5 קבוצות שונות רצו במקביל, התקדמו. איך שלטנו באירוע? איך וידאנו שהפרויקטים באמת לא הולכים לאיבוד וטובעים בתוך הריסרצ' שלהם בלי סוף? יצרנו investment cycles של שבועיים. כל שבועיים היו מגיעות הקבוצות לבורד, הבורד היה המנכ״ל של אקטימה, זה ה-Head of Product ואני, והיו מספרים לנו מה הם עשו, מה הם השיגו, מה הם הולכים לעשות, איפה הם חושבים שהם נמצאים, ואנחנו היינו מחליטים עליהם. מעולה, נשמע מצוין, חבר'ה, סיימתם את השלב הזה, אתם כבר לא, לכו תהיו מוצר. מקימים קבוצה, מריצים אותם כמוצר, זה הצלחה, מסחררת. האפשרות השנייה, קחו עוד שבועיים, בואו ניפגש עוד שבועיים, בואו נראה לאן הגעתם. ואפשרות השלישית, חברים, לא הולך לאף מקום, בואו נסגור את הפרויקט הזה, ניפרד כידידים, ותחזרו ליד די ג'וב שלכם. מזכיר, לקחנו אנשים מתוך החברה, החזרנו אותם לעבודה שלהם. הכל טוב, אף אחד לא נפגע, גם אף אחד לא נעלב, או לא אמור להיעלב. בסופו של דבר, מתוך 5, דרך אגב, שרדו 3, אחרי שאחד חיבינו ושניים עשינו להם מרג' עוד בשלב האינוביישן. איך אנחנו את AI, חצי שנה כבר היה לנו מוצר בחוץ, מרגע שהקבוצה התחילה בכלל את השלב ריסרצ' שלה, התחלה הייתה ברביעי ביולי, זוכר את זה היטב. זה פחות או יותר הארכיטקטורה, מאוד היי-לבל. המערכת Act 1, זו המערכת שהאג'נטים עובדים עליה, שולחת את הקריאת API עם הפיילוד, עם כל המידע שצריך, אל ה-API שלנו. אנחנו דבר ראשון מפשיטים אותו מכל ה-PII, אנחנו לא מוכנים להוציא את ה-PII, מחליפים אותו, קוראים ל-Summarization Prompt, מקבלים את ה-Summary, את ה-SAR Narrative. זה לא בהכרח מספיק, כי אם יש בפנים פספוסים או כאלה, בא לנו לעזור לאג'נט לדעת או לאנליסט לדעת איפה זה, מה פספסנו. אנחנו קוראים לעוד פרומפט, שבו אנחנו נותנים לו גם את הספר חוקים של מה אמור להיות בשר נרטיב, וגם את הנרטיב שחוללנו. ששהוא יגיד לנו מה פספסנו. ואת האוטפוט הזה אנחנו נותנים למשתמש. ניסינו, זה לא הצלחנו לשים בפנים, אבל בוא תתקדם מפה. קצת לגבי בדיקות. אחד החשש, אתה משתמש חששות, אתה משתמש במודל, המודל משתנה לך מתחת לרגיים, מתפתח, גדל, זז, איך אתה יודע שהוא לא ברח לך? מודל רגיל של טסטים, יש לנו input parameters, מריצים, מקבלים שר נרטיב, רוצים להשוות אותו לשר נרטיב הקודם, דיברנו על טסטים, בום, פרומט אחר, בוא תשווה לי. Do they mean the same? If they mean the same, מגניב, if they don't mean the same, סימן שברחנו, הזקות, צריך להבין מה קורה, לשמחתנו עוד לא היו הזקות בבית. זה המוצר. רואים למעלה כפתור כזה מגניב, ובצד שני כוכביות. אז בכפתור אנחנו משתמשים, בכוכביות אנחנו בינתיים אוספים ולא עושים איתם כלום, אבל תכף. התוצרים, מ-30 דקות ירדנו ל-5 דקות. זה 4,000 שעות שאנחנו רואים לחסוך ללקוחות שלנו. היה לנו כנס לקוחות לפני שבועיים, על הבמה היו לקוחות שכבר משתמשים במוצר הזה. באו והם נתנו את הפיץ שלהם ללקוחות האחרים שלנו, אז המוצר כבר מתחיל להביא ואליו, הוא כבר מתחיל לייצר כסף, וזה נפלא. טיפה לגבי שיתוף הפעולה עם AWS. לא התחלנו בבדרוק. לא התחלנו עם AWS. לא אגיד איפה התחלנו, אבל לא, זה לא היה ב-AWS.
אבל עם הזמן התחלנו לעבוד עם AWS, צוות האקאונט שלנו היה מדהים, הכניס אותנו להירה, הביא חבר'ה שיעבדו איתנו, שקצת יעזרו לנו לפרוץ את הדרך, לא לעשות את הטעויות שכולם עושים, קצת לרוץ לפנינו. זה די מדהים, כי כמו שאתה, הילדים שלך משתוללים באוטו, ואז אתה מוסיף איש זר לאוטו, ופתאום ילדים משתתקים, וכולם ילדים טובים, והדבר הכי מדהים, וזה ילדים מדהימים יש לך. חכו שלא תהיו פה. אז את אותו דבר בדיוק ראינו אצלנו. פתאום נכנס בן אדם זר, כל הצוות עובדים קשה, כולם נכנסו למשמעת, תענוג, ובאמת, מעולם לא הוצאנו מוצר, תוך חצי שנה, GA בחוץ, ללקוחות, עם כל המגבלות הנפלאות של AI. Main takeaways. דבר ראשון, ואני יודע שזה מלכודת, ואני ראיתי את זה קורה בהתחלה, legal. מותר, אסור, אסור, מותר, מותר לשלוח את הדאטה, אסור לשלוח את הדאטה, כל מיני דברים כאלו. אני לא אומר, כאילו, תריבו מכות עם legal, אני לא אומר, תתעלמו מ-legal, אבל אני אומר, אל תחכו שהם יהיו מוכנים. אוקיי, קחו אותם ביד, תלוו אותם בתהליך, גם בשבילם זה שינוי גדול. דבר שני, אל תעשו POC. ב-POC אתם תפספסו את הפואנטה. הצלחתם לייצר שתי שורות מגניב, ה-POC הצליח. לא. Take it all the way. תתייחסו לזה כאילו זה גרסה הראשונה. אז היא לא scalable. אוקיי, אבל זה הגרסה הראשונה, זה על אמת. לא להתאהב בפרויקטים. אתם רוצים לייצר את ה-innovation הזה, להריץ אותו. לא עובד, next, לא עובד, next. הכל בסדר. זה לא personal. It's business. ובאמת, כמו שאמרתי, תדחפו את הטכנולוגיה לקצה. והכי, הכי, הכי חשוב, שיהיה לכם סטיקר. כי בלי סטיקרים, אף אחד לא יכול לעבוד. איתן, בוא תסכם. תודה ליוסי לוין, מ-Nice Actimize, מאוד מרשים מה שהצלחתם להשיג, תמיד כיף לעבוד איתכם ביחד. אז סקרנו את שלוש השכבות של Generative AI על AWS. אם אתם רוצים לאמן Foundation Models או לעשות Inference בעצמכם, השכבה התחתונה עם מגוון שרתי GPU ואמזון SageMaker לניהול ה-MLOps יעזרו לכם לעשות את זה בצורה הטובה ביותר. אם אתם רוצים לבנות את אפליקציית ה-Generative AI שלכם, השכבה האמצעית, אמזון Bedrock, תעזור לכם בכך עם 130 Foundation Models שאפשר לצרוך עם API מנוהל ומאובטח, פתרון Knowledge Base, Agents, עם בטיחות ו-Responsible AI בשימוש במודלים שלכם בפרודקשן. המידע נשאר אצלכם, מוצפן ומאובטח, בלי שאף אחד, לא AWS ולא יצרניות המודל החיצוניות, יכולות להשתמש בו לאימון המודל שלהם. ואם אתם רוצים סייען שיעזור לכם לפתח קוד או צ'טבוט על המידע הפנימי העסקי בארגון שלכם, בצורה מאובטחת עם מערכת הרשאות מובנית ושמירה על פרטיות המידע, השכבה העליונה, Amazon Q, תעזור לכם בכך. אנחנו מזמינים אתכם לסרוק את ה-QR קוד על המסך ולעשות סאבסקרייב לערוץ היוטיוב של AWS ישראל. בערוץ תמצאו תכנים טכנולוגיים, הרצאות ודמויים מהמומחים שלנו ואת כל הסשנים מהיום על זה. כמובן שכל התכנים בערוץ הם בעברית. אתן לכם כמה שניות עוד לסיים לסרוק. מעולה. מי מכם שמעוניין להרחיב ולהעמיק בנושא, אני רוצה להכיר לכם את סקיל בילדר, שמספק לכם גישה להדרכות וקורסים בנושאים מגוונים. אז אני הייתי איתן סלע, איתי טל פנצ'ק מ-AWS, ויוסי לוין מ-Nice Actimize. אודה לכם מאוד אם תסריקו את ה-QR קוד הזה, על מנת לתת לנו משוב על הסשן. אני מאחל לכם המשך יום מענה, מלמד ופורה, תודה רבה ולהתראות.